כן, איך הצליח מוחמד מורסי, הנשיא, תוך שנה בלבד להכעיס את עשרות המיליונים במצרים, אחרי ההבטחה הגדולה? צבי יחזקאלי ממשיך ומנסה לענות. המטרה הראשונה בה בחר מורסי, יום אחרי שנבחר, הוא היה הצבא. הוא רצה להראות להם מי הבוס. קודם כל הוא דחף אותם להשליט סדר בסיני ולהזרים כוחות לחצי האי. כשהצבא גרר רגליים, מורסי פיטר את כל הגנרלים וראשי המודיעין, וחשב שכך הצבא יהיה כפוף לו. אלא שהצעדים האלה היו כוחניים, הרחוב ראה בכך השתלטות איסלאמית על הצבא, והפיגוע שבו נרצחו 15 חיילים מצריים הבהיר שמורסי לא מבין בביטחון. הצבא שמר לו מאז את ההשפלה הזו, לא שכח, וחיכה ליום הנקמה שכאמור הגיע. הכוחנות של מורסי המשיכה גם כלפי הרשות השופטת. מורסי שאף להחליף את האליטות מהר, והחל לפטר את כל ראשי מערכת המשפט, שופטים וטובים, אלו שבעבר היו נאמנים למשטר הקודם, ושפטו את מורסי וחבריו לתקופות מאסר בכלא. התובע הכללי במצרים סירב להתפטר, הפגנות החלו בקהיר, מורסי לא נכנע, והוציא צו נשיאותי המורה על פיטוריו. מאז הפך מורסי לאויב מערכת המשפט, וזכה לשם פרעון, בתרגום פרעו. וזו הטעות הגדולה ביותר של מורסי, הכסף, הכלכלה. מורסי הצליח לבזבז תוך שנה מחצית מהרזרבות של המשק המצרי. 100 מיליארד דולר הפסידה מצרים בשנתיים של מהפכה. משקיעים ברחו, תיירים לא הגיעו, ומלבד מדינה ערבית אחת, קטר, אף אחד לא היה מוכן להלוות למורסי כסף, גם לא הבנק העולמי. התוצאה, אבטלה גוברת, מטבע בפיחות, הפסקות חשמל בקיץ החם, וגם מחסור בדלק. כל אלו פגעו קשות באזרחים המצרים. הטעות האחרונה הייתה ההחלטה להשקיע במדיניות חוץ שונה ממובארק. מיד עם היבחרו, יצא מורסי במפתיע לוועידה באיראן, שנחשבת לאויבת הגדולה ביותר של מצרים. גם ביקור אחמדינג'אד במצרים, ביקור היסטורי, עורר סערה גדולה והרתיח את הצבא המצרי, את מדינות הערב הסוניות וגם את המחנה האסלאמי והסלאפי. הרומן הזה של מורסי גם סיכן את יחסיו עם ארצות הברית. גם הידוק יחסיו עם החמאס על חשבון משלם המיסים המצרי עורר זעם שאת ציו אנחנו רואים היום. מצרים בעצם חיכתה למושיע, מורסי רק עשה טעויות כנראה במשך השנה זו, וכעת הוא נדרש ללכת הביתה. תודה צבי, אתה נשאר איתנו לעדכונים, אנחנו גם נשוחח מיד עם היבה חמדי אבו סייף, העיתונאית שתספר לנו מכיכר תחריר על התחושות ועל התקוות של ההמונים, רק צריך לעשות הפסקה. המשך חדשות 10 הערב גם תיעוד הרגעים שלפני הירי הקטלני של המאבטח בכותל. תושבי קריית שמונה נלחמים בגל הפיטורים בתעשיות הביטחוניות. ועבודת בית, כתב חדשות 10, מדפיס אקדח